בואו נודה באמת, אין לנו כל כך חורף במדינה שלנו. בשנתיים האחרונות הגלידרול התאילנדית הפכה ללהיט היסטרי בארץ ובעולם. בשנים האחרונות התחלנו לאכול סביר בתור סבירך. מה שהוא אמר. היום אנחנו נלמד איך להכין גלידרול תאילנדית בבית, משתי מצרכים בלבד. אז בואו נתחיל בסרטון. בקערה נשים 250 מיל שמנת מתוקה ושליש פחית חלב מרוכז. נערבב, וזהו בעצם. אתם יכולים להוסיף כל מה שבא לכם. אני הוספתי מקופלת וקליק. נעביר לתבנית ונכניס ל4 שעות במקפיא. בינתיים אני מכינה את הארנבון החמוד, קישוט כיפי לגלידה. אני משתמשת בצמקאו שהמסתי במיקרו והעברתי לסקית זילוף עם חור דק. לוורוד הוספתי פשוט צבע מאכל וטיפה שמן. את העיניים אני מציירת בצמקה וחום ומכניסה ל5 דקות במקפיא. הגלידה מוכנה ואני פשוט מגרדת אותה מהתבנית. איזה יופי של רולים! מעבירים לכוס הגשה. אני הוספתי סירופ שוקולד וקצפת, גם את הארנבון וגם סוכריות צבעוניות. ותדאם! גלידרול בבית בקלי קלות. לייק אם אהבתם את הסרטון, תירשמו לערוץ ותרשמו לי בתגובות מה טעם הגלידה האהוב עליכם. תודה שצפיתם, נתראה בסרטון הבא.